סבבה? 16 תיבות על מיכנטה של ג'יי בלווין, שיהיה 16 תיבות הכי טובות שלכם, הכי בועטות שלכם. אנחנו ניתן לו את האופציה לעלות איתי ועם 69 באותו סגמנט על הבמה, לבצע את זה, והוא גם יקליט את זה, יצטלם לקליפ, זה יהיה הספתח שלו, אם הוא ירצה להמשיך בהיפופ. השיר נקרא סתם בדי, גוף מגעיל, אוקיי? סתם בדי, הפזמון אומר, אם היא לא סתם בדי, ניתן לה טיל, אם היא לא סתם בדי, גוף לא רגיל, אם היא לא סתם בדי, ניתן לה דיל, יש לה סתם בדי, גוף מגעיל. כמו ששמעתם, אני מקווה מאוד שאני אצליח להרשים את סקאי כמובן, ושהוא יחתים אותי, כי להיות עם שתי הגדות כאלו על במה 69 וסקאי זה מטורף. ראיתי שהביט לא מתאים ל-16 שורות, רק ל-12, ואני לא רוצה שזה קצר מדי, אז החלטתי להתחלק את זה לשתי קטעים. קטע אחד שיראה אותי עם תנועות איך אני מופיע על במה, ועוד קטע שישמע אותי איך שאני מקליט. אז אני מקווה שתהנו ושתעזרו לי להפיץ את זה לסקאי שגם הוא יראה. תודה רבה לכל מי שתמך בי ושיהיה יום טוב. היי סקאי, אני רוצה לראות ראפר אחר עושה את זה כמוני. יואו. אם יש לה בדי, יש לה בדי, גדן בדי, אין לה אף אחד בבא לי משהו מיוחד, בדי מוקר שוקולד, יופי לא תמיד מולד, יופי לא רואים מיד, יופי לא נמדד לפי האופים, אתה מצויד. אישה יפה תרצה לשבור את הלב שלי, אבל אין לי אכפת, אני רוצה לשבור את הסי, עכשיו זה כבר ירד לי, אל תגידי מאמי, את בקטע, אבל רגע, יש לך סתם בדי, את ביי, מי מתגנב להופעה של סקאי, מעריצות עם בדי, בדי, וואי אל ביי, עליי, הגוף שלה לא הצמתי תחפושת של קביי, שותים לפי היופי, איזה כיף להיות זכאי. גדלתי בשכונה, אני צריך לראות עולם. אז אם זה לא סתם בלי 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 גם היופי ממכר, היי אני כמו נרקומן, מרבד אחד של האשר הזריק לי את הסם. אני עושה גלים הכי אוהבת את הים, אומרים שאני סוף אפשר ללכת לאסם. הוא אין לי משקיע כי המשחק שלה מוגזם, גיליתי יש לה בלי עברי בלי בעניין. רון, אתה מחתים ראפרים? בקסטר כן, שלח לי מייל עם חומרים שאני אשמע ואולי תוזמן לאולפן לפגישה.